מתי בפעם האחרונה הייתם נוכחים במסיבת פויקה? אז אני רוצה להגיד לכם, האווירה זה הדבר הכי חשוב. החבר'ה צעירים, יש פה אפילו תינוקות, ופויקה זה תבשיל שאני בטח לא אוכל אותו, אבל יש לידו את הקרטושקלח שמזכירים לי את הילדות בלג בעומר, וגם פטטה, ואת זה אני איתם כדי להיזכר בילדות שלי בלג בעומר. אז תקנו. לא, לא צריך לקנות. בעתיד אני גם יעשה. בינתיים אני אלוף על האש. פויקה, פויקה, פויקה.